במקרה השלישי, בריצה השלישית, אני מעביר את המילה virtual מהסופר קלאס, שזה פאקט, להיררכיה מספר 2, שזה check packet, אוקיי? אז אני מסיר מהקלאס את המילה virtual, מלפני הפונקשן, הגדרה של הפונקשן, ואני מוסיף אותה בהכרזה של הפונקציה של drive bucket, אבל בהיררכיה השנייה, check packet. נסו שנייה לעצור את הסרטון ולנסות לנחש או לנסות להבין מה תהיה התוצאה. בואו נעבור לתוצאות. אז מכיוון ששלושת השורות הראשונות הם משתנה מסוג, מצביע מסוג פאקט, אוקיי? ועכשיו אני הורדתי את המילה virtual, אז כל האינסטנציאציות שאליהם הוא מצביע, שזה check packet ו-extend packet, לא יזוהו בצורה דינמית, ומה שיודפס זה רק הערכים של השדות address ו-length. אוקיי? מכיוון שכתבתי virtual בפונקציה של הרמה השנית של ההיררכיה, של ההורשה, שזה check packet, אז פה כבר הכל בסדר. אתם רואים שבצ'ק packet, check, אוקיי? שלושת השדות מודפסים. check extend, שזה מצביע מסוג check ומופע מסוג extend, מופיעים כל השדות, מכיוון ש-extend נמצא מתחת בצ'ק, ובצ'ק מוגדרת המילה virtual בפונקציה, ולכן במקרה הזה זה יודפס לפי סוג המופע ולא לפי סוג המצביע, ו-extend בכל המקרים כל השדות מופיעים.